שלום, ברוכים הבאים. היום אנחנו נדבר על לוגים. קצת עליי, בעשור האחרון אני כותב הרבה בפייתון, בתפקידי הובלה ופיתוח. קצת נתאם ציפיות. בעצם אנחנו לא נצא מכאן עם עוד איזשהו קוקבוק ללוגינג. יש הרבה מדריכים שם באינטרנט שעושים את זה הרבה יותר טוב ממני. מה שאנחנו הולכים לדבר עליו כאן, אנחנו מדברים על איך לעשות סטאפ ואינטגרציה ללוגר, לאפליקציית פייתון שצריכה להגיע לפרודקשן. קונפיגורציה בסיסית, בעצם הרבה מדריכים של לוגינג מתחילים בצורה הזאת, אני מקווה שזה הרפרנס היחיד שנראה כאן מהמדריכים האלה. מה שאנחנו רואים כאן, דוגמה מאוד מאוד בסיסית, מתחילים אובייקט לוגר, עושים סט ללבל, מתחילים הנדלר, שבמקרה ההנדלר הזה הוא הנדלר של STDOut, עושים לו סט ללבל, מוסיפים את ההנדלר ללוגר ומתחילים לעבוד. אבל איפה אנחנו נשים את הקוד הזה? איפה אנחנו נשים את הקוד הזה? באפליקציה של העולם האמיתי. בעצם יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה היא שנעשה אינקפסולציה של כל הסניפט שראינו שם בתוך פונקציה, ואיך שלא נסובב את זה, אנחנו נצטרך לקרוא לפונקציה הזאת לפני שנקרא לכל דבר אחר בקוד שלנו. אז הנה כאן אני מדגים, כתבתי את הפונקציה הזאת, הכנסתי אותה ל-Logging Utils, במיין אני קורא ל-Configure Logger מ-Logging Utils, לפני שאני קורא לכל קוד אחר. מבאס, אבל עובד. אפשרות שנייה, צריך לוודא שמתי שאנחנו לא קוראים ל-Logger, ההנדלרים שלו הם כבר סט. בגדול מה זה אומר? זה אומר שיהיה לי איזשהו מודול שנקרא get underscore logger, שהוא קורא לגט לוגר, עושה סט להנדלרים, ובעצם כל פעם שאני קורא לגט לוגר מובטח לי שההנדלרים יהיו כבר סט. קולרינג, בעצם הרבה יותר מהר למצוא דברים מעניינים בפלט שלנו, אם הפלט שלנו יהיה צבוע בצבעים. אני בחרתי להראות את הדוגמה עם ספרייה שנקראת colored logs, אז בעצם מתחילים עם pip install colored logs, עושים import למודול, קוראים למתודה install, מעבירים לה את הלוגר בתור ארגומנט. כאן כתבתי כמה הודעות, וכאן אפשר לראות את הפלט שלנו. אז בעצם כבר לפי העין אני יכול להבין מה מעניין אותי ומה לא, רק לפי הצבע. אם אני מחפש שגיאות אני אחפש אדום, אם אני אחפש בעיות של תזמונים אני אסתכל על הצהוב, ובכלל זו דרך הרבה יותר נעימה לעין. טיפ למשתמשי PyCharm, בעצם אם לוחצים על Edit Configuration ועושים צ'ק ל-Emulate Terminal in Output Console, אפשר לראות צבעים שהם לא רק אדום, בעצם כל הפלט מהשקף הקודם, הוא פלט שנעשה, הוא פלט מ-PyCharm עם הקונפיגורציה הזאת. Logger Dunder Name, בעצם אחת הבעיות הכי קשות שיש לנו זה לתת שמות למשתנים, אז בעצם מצאתי, יש פתרון לא להתמודד עם הבעיה הזאת במקום אחד. בעצם אם קוראים ללוגר בשם Dunder Name, הוא נותן מידע על ה-Execution Path בלי מאמץ נוסף. בנוסף, ההיררכיה של לוגרים מופרדת על ידי נקודות. זאת אומרת, אם יש לנו לוגר דאנדר ניים שהוא התחל במודול, ואנחנו מוסיפים לו הנדלרים, ואז אנחנו מתחילים עוד לוגר דאנדר ניים בסאב מודול שלו, הוא יירש את כל ההנדלרים שלו. זה מאוד נוח ומאוד שימושי. אז כמו שאנחנו יכולים לראות כאן, בדומה לדוגמה הקודמת, קראנו לגט לוגר, הפעם עם דאנדר ניים, עשינו אינבוקציה, וכאן אנחנו יכולים לראות בעצם, בכחול, name.sub.mylogger, רואים את כל ה-execution path. YAML קונפיגורציה. אני שוב אחזור לדוגמה שראינו קודם, פשוט כי נבנה עליה, כמובן מעודכן עם הדאנדר ניים. אפשר להגדיר אותה גם בצורת YAML, אחרי שאנחנו מגדירים אותה בצורת YAML בעצם. אנחנו טוענים את ה-YAML לתוך דיקשנרי וקוראים למתודה דיקט קונפיג, לוגינג קונפיג דיקט קונפיג, ובעצם טוענים את הקונפיגורציה
לתוך המודול שלנו, ואז אנחנו יכולים להשתמש בלוגר איך שהשתמשנו בו עד עכשיו. למה זה טוב? זה טוב כי זה הופך את הקונפיגורציה זמינה לאנשים שאינם מפתחים, כי לא תמיד מי שמפתח את הקוד, מי שעושה לו deployment ומי שמריץ אותו, לפעמים יש קונפיגורציות בזמן ריצה, בסביבות שונות, אז זה מנגיש את הדבר הזה ללא מפתחים. זה גם יוצר הפרדה נקייה יותר בין הקוד של האפליקציה לדיפלוימנט שלה. בנוסף, אם הכל היה נמצא לנו בקובץ PY, לפעמים יש סביבות שאין לנו קובץ PY, מסיבות כאלה ואחרות של הבטחה או intellectual property או משהו כזה, אז בעצם זה אומר שאי אפשר להשתמש בקונפיגורציה מבוססת קוד. Centralized logging, זאת הגדרה שהיא הגדרה שלי, היא לא הגדרה רשמית, של מתי בעצם צריך להשתמש ב-centralized logging. ואני אומר שצריך להשתמש ב-centralized logging כל פעם, כשאין משמעות להרצה של האינסטנס הבודד. זאת אומרת, דמיינו שיש לכם איזושהי אפליקציה, ויש לה איזה לוגים, ואתם עושים SSH לאיזושהי מכונה, ואתם מסתכלים על לוג שהוא בקובץ, נחמד, עובד. גם בשני אינסטנסים זה עובד, גם בשלושה. אבל כשאנחנו מדברים על כמה מאות או כמה אלפי אינסטנסים, אז לוורקר הבודד אין לו משמעות, וזה זמן טוב להפסיק להשתמש בקבצים ולעבור להשתמש בסנטרליזד לוגינג. בנוסף, לא תמיד יש גישה למערכת פרודקשן, לא תמיד יש גישה לפייל סיסטם, אז לא תמיד אפשר לשים שם קבצים. בכל מקרה, מסיבות כאלה ואחרות, כדאי להשתמש בסנטרליזד לוגינג. וכאן בעצם אני מחלק את הדרך להשתמש בסנטרליזד לוגינג לשתי דרכים בעצם. אחד, לאחת אני קורא in-app logging, זה אומר בגדול שאני מוסיף עוד הנדלר ללוגר שלי, ויש אפשרות להשתמש ב-external to-app logging. מה זה אומר? זה אומר, אני כותב ל-std out או לאיזשהו קובץ, ומשהו, איזשהו agent ייקח את זה משם, ויעשה עם זה משהו. נתחיל. יש עוד אפשרויות, בחרתי בדוגמה שהיא יחסית כזה קומודיטי, אבל זו הסיבה שבחרתי בה, אני גם משתמש בה ועל אף הביקורות הרעות שיש לפעמים זה עובד לא רע. אז הנה פלוגינג עם ה-ELK stack, ELK stack זה בעצם שלושה מוצרים שמפותחים על ידי חברת אלסטיק, אלסטיק סרץ' שאני אוהב להסתכל עליו בתור בסיס נתונים שאיננו רלציוני, שהוא ממש טוב בחיפושי טקסט חופשי, לוגסטש, שהוא באפר ואנריצ'ר, שעוד מעט נדבר מה זה הדברים האלה, וקיבאנה, שנותנת לנו ויזואליזציה מעל אלסטיק סרץ'. היתרונות של ELK stack, זה פרויקט אופן סורס, זה פרויקט שהוא די סוליד, הרכיב הראשון אלסטיק סרץ' שם מ-2010-2011, קיבאנה ולוגסטש הצטרפו מעט זמן אחרי זה. קומיוניטי, במיוחד אלסטיק, 40 אלף סטארים, הרבה פורקים. יש הרבה SaaS offerings, כולל שתי חברות ששתיהן ישראליות, CoreLogics ו-Logs.io, שנותנים Managed Elk. זה פשוט קצת קשה לתחזק את זה בעצמך, אז אם יש אפשרות, מומלץ. עוד יתרונות, Horizontally Scalable, בעצם זה דאטאבייס שאפשר לבזר אותו על פני הרבה שרתים, ואז בעצם כשעושים את השאילתות אחרי זה, יש הרבה כוח חישוב שעומד מאחוריך, אם עושים את זה כמו שצריך. Enrichment, Enrichment זה use case שהוא ממש ממש נחמד, דמיינו שיש לכם איזשהו web application, ואתם שומרים את המידע מהריקווסטים, מהמשתמשים. אחת מחתיכות המידע הזה זה נגיד כתובת ה-IP, אז כתובת ה-IP היא נחמדה והכל, אבל אחרי זה שהיא מגיעה לאיזשהו מקום שאפשר לתחקר את המידע, לפעמים אין לה כל כך הרבה משמעות, אז בשלב של ה-enrichment אפשר ללכת לאיזשהו גאו-סרוויס, להחליף את כתובת ה-IP הזה נגיד בעיר, ואז בסוף לדאטאבייס לתחקור מגיע השם של העיר, שזה use case די נחמד. Buffering, בעצם שום דאטאבייס, לפחות לא אחד שאני מכיר, אמור לעמוד בעומס כתיבה של לוגים, אז בעצם בבאפרינג אז לוגסטש בעצם אוגר
אוגר את ההודעות בזיכרון וכותב אותם בבלקים ככה שהקלאסטר יחזיק מעמד. יתרונות, סליחה, חסרונות, חסרונות שאנחנו נראה עוד מהדוגמה, אז בעצם יש לנו פה צימוד של האפליקציה עם הדיפלוימנט שלה, שקודם אמרנו שזה משהו שהוא קצת לא אופטימלי. הסטק הזה, במיוחד החלק של לוגסטאש, ידוע לשמצה, במיוחד בגלל צריכת המשאבים שלו, נקרא לזה בזמני מצוקה, וזה נורא יקר. זאת אומרת, גם הרכיבים שהם לא במצוקה, הם דורשים יחסית הרבה משאבי מחשוב, במיוחד רם, שזה הופך את העלויות של הדבר הזה לנורא גבוהות. נתחיל עם דוגמה. בדומה לקודם, pip install python logstash, שזה ההנדלר של logstash, אני מגדיר ביאמל שלי את הקונפיגורציה. שימו לב שיש קונפיגורציה שהיא גנרית, כמו level וclass, שאלה דברים שהיו לי גם מקודם, אבל יש גם פרמטרים שהם רלוונטיים אך ורק להנדלר הזה. הנה דוגמה, בעצם כתבתי לקונסול שלי איזשהו לוג מסאג' וככה אני רואה אותו בקיבנה, שזה ויזואליזציה מעל Elasticsearch. אנחנו רואים את אותה הודעה משמאל ומימין, משמאל זה בטייבל, מימין זה בג'ייסון, שוב מי שהיה יותר מדי זמן בשל יהיה לו יותר נוח לראות את זה בתור ג'ייסון. שימו לב, לא כל כך רואים את זה, אבל יש פה כל מיני enrichments נחמדים, כמו למשל באיזה שורה זה נקרא, באיזה מודול זה נקרא, מה כתובת ה-IP, timestamps וכו וכו, כשבעצם בהודעה שלי רשמתי בעצם רק את המסאג' ויש עוד דברים אחרים שיכולים להיות לי שימושיים אחר כך. עכשיו אני אראה לכם use case נחמד בשביל פיצ'ר שנקרא אקסטרה. בדרך כלל בפיצ'ר אקסטרה של מודול לוגינג משתמשים בו כדי לשתול דברים בפורמט. אבל בעצם אם אני קורא לאקסטרה שמקבל איזשהו key value, אז בעצם המידע הזה מתאנדקס לנפרד. ראיתי מקרים שבו אנשים היו צריכים לאנדקס איזשהו מידע כמותי, ואז כזה יש רק הודעות, רואים פתאום הודעות בלוג כזה 17, 42, 37, אז עושים לזה אגרגציות אחרי זה, אז בעצם אפשר לתת את זה בתור עוד קונטקסט בלי לפגוע בהודעה המקורית. ואז אחרי זה אפשר לתשל את כל זה בנפרד. ככה נראה exploration בקיבנה, אפשר לעשות שאילתות על בסיס זמן, על בסיס תוכן, די נחמד. ועכשיו נעבור לשיטה השנייה, שבעצם כותבים ל-STDR, או כותבים לקובץ, ומשהו אוסף את זה משם אחר כך, ובעצם עושה לנו decoupling בין האפליקציה לבין ה-deployment שלה. אני בחרתי, זה שתי דוגמאות שהן כזה drop-in replacement, הן די אותו דבר. בחרתי להראות לכם את FluentD או את Gelf, שבעצם הם log driverים לדוקר. הלוג דרייבר בעת המחדל של דוקר הוא JSON, אפשר להחליף אותו, ואז בעצם הדרייבר החלופי מגדירים לו את מה האנדפוינט שלו, והוא זורק לשם את ההודעות. אז כאן בעצם אפשר לראות, הרצתי קונטיינר עם FluentD שהגדרתי לו מראש לאן לכתוב את ההודעות. הרצתי עוד קונטיינר עם סתם דמי פייתון קוד, עם לוג הנדלר ל-STDOut בלבד, בלי מודעות בכלל לאיפה אני רץ ומה אני עושה. ובסופו של דבר ההודעות הגיעו לי לאן שרציתי, מבלי שאני בתור מפתח אפליקציה הייתי צריך לעשות מאמץ נוסף. היתרונות של זה, כמו שכבר אמרנו, זה מפריד את הפיתוח מהדיפלוימנט. בנוסף, היום בעולם של הקונטיינרים ושל האורקסטרציה, זה בעצם מהווה פתרון שהוא מרגיש נכון יותר. יתרונות נוספים, לא נגעתי כל כך לאלטרנטיבות בחלק הראשון, כי
אפשר לדון על זה, אבל יש ואין חלופות ל-ELK stack, אבל גם חלופות שיש, כמו Greylog, משתמשות ב-Elasticsearch, וכל חלופות שיש זה בעיקר לחלק של ה-Logstash. אבל דווקא כאן יש הרבה חלופות. יש עוד מוצר של Elastic שנקרא FileBit, או יש עוד מוצר של FluentD שנקרא FluentBit, שבעצם לוקחים את הקבצים, מחזיקים אסלם איזשהו offset וכותבים את כל התכנים. החסרונות הם בעיקר בפרסינג של ההודעות, משום מה כל המוצרים האלה לא התייחסו מספיק להודעות של מולטיליין, הודעות של מולטיליין למשל אלה טרייסבקים, ואז צריך להמציא את הגלגל בפרסור שלהם. בנוסף המוצרים האלה הם יחסית חדשים, אז לא לכל מוצר כזה יודע להתמודד עם ניתוקים ברשת, DNS resolving מחדש וכו', למשל הגלף הוא תומך רק ב-UDP, לא תומך ב-TCP, והוא לא יודע איך להתמודד עם החלפות של כתובות IP. אז אלה החסרונות של הדבר הזה. אינטגרציה עם third parties, אז בעצם כאן אפשר לראות עוד קונפיגורציה לדוגמה. עכשיו, מה שניסיתי להראות אבל לא רואים כל כך טוב, שלהבדיל מהדוגמה הקודמת שלי, המשתנה השני, Disable Existing Loggers, אז פה עשיתי לו סט, ומה הוא אומר? הוא אומר בעצם, תגדיר מחדש את כל הלוגרים שקיימים לך, בזמן הקונפיגורציה הזאת. אז מה שאני עושה כאן, במקרה לקחתי את request, זה יכולה להיות כל ספרי אחרת, שאני במקרה יודע שיש לה איזשהו לוגר, אני משתמש בפעם אחת, עשיתי לה אימפורט, אני משתמש בה, אחרי זה אני בעצם מכיל קונפיגורציה על הלוגרים שלי, ואחרי זה אני משתמש בשוב. אז מה שאפשר לראות כאן, שבעצם בפעם הראשונה שהשתמשתי בה, אני מקבל רק את התוצאה, שהדפסתי למסך, ואחרי שהחלתי את הקונפיגורציה של הלוגר, למרות שהאובייקט כבר חי ובאוויר, הוא מכיל עליו את ה-level debug, והוא נותן לי הודעות מהספרייה עצמה, כך אני גם יכול לשלוט בספרייה שלי, וזה לא משנה למה אני עושה אימפורט קודם. כמה פרויקטים נחמדים שיכולים לעזור בשלבים כאלה או אחרים. פרויקט אחד נחמד זה לוגור, בעצם הסטנדרט לייברי של פייתון, אם תעשו אימפורט לאובייקט לוגר, תתחילו את האובייקט בלי שום קונפיגורציה ותתחילו לרשום לוגים, אתם לא תגלו שום דבר, כאילו אתם תגלו שלא נרשם שום דבר, זה כי ברירת המחדל היא בלי הנדלרים בכלל, וגם הפורמט הוא די בסיסי, הוא לא נותן כל מיני דברים שהם יחסית בסיסיים, כמו למשל התאריך וכדומה, אז לא גור מתיימר לשנות את זה, אז בעצם כל מה שעושים, עושים אימפורט לאובייקט לוגר מלא גורו, הם מתחילים לרשום, וכבר הכל מגיע עם פורמטינג וצבעים, ולא צריך להגדיר שום דבר באופן בסיסי. לוגינג טרי, בעצם אובייקטים של לוגר יכולים להיות די מורכבים. דיברנו קודם על ה-dot separation, כשדנדר ניים הוא השם של הלוגר, אז יש היררכיה בין לוגרים, בין פורמטרים וכו', אז ולפעמים רק רוצים להבין, רגע, למה זה הגיע לפה או למה זה לא הגיע לפה, אז אפשר בעצם לקרוא לפרינט אאוט מלוגינג טרי, ואז אפשר לראות, בכוונה בחרתי דוגמה פשוטה ולא מרשימה, אפשר לראות את כל העץ של הלוגרים ושל הפורמטרים. לסיכום, אפשר למצוא בצורה יותר קלה את מה שאנחנו מחפשים בפלט של הלוגר שלנו, עם דנדר ניים בתור שם ועם צביעה. אפשר לעשות דיקפלינג של האפליקציה מהדיפלוימנט עם קונפיגורציה בתור YAML, עם דוקר ועם לוג שיפר, ואם צריך, ואם יש לנו בעיות של סקייל או שאנחנו רוצים שאילתות מתקדמות, כדאי להשתמש בסנטרליזד לוגינג. תודה רבה. שאלות? כן, מה שנשאל פה זה אם יש לי ניסיון עם ספרייה בשם אליוט, אני מכיר את אליוט, אין לי ניסיון איתה,
בגדול, המטרה של אליוט היא לא לתת straightforward logging, אלא לתת קצת יותר קונטקסט, זאת אומרת, את כל, את כל ה-invocation של ה-output שלה היא עושה, היא עושה בצורת עץ, ויותר קל להבין עם זה כל מיני דברים, אבל לא ניסיתי את זה בפרודקשן אף פעם. אוקיי, תודה רבה.